כיוון שדיברתי בשבועות האחרונים הרבה מאוד על חוק הלאום, אני ארשה לעצמי רגע להקדיש את חלק מהנאום שלי למשהו שקרה לי היום, שחלק גדול מהבית הזה כנראה שכולו נחשף לו. מי שחושב שאני הולכת לדבר על חבר הכנסת שפגע בי, טועה. אני הולכת לדבר על מה שאישה שמחליטה עבור עצמה איך היא מטפלת בחוויה, על מה היא עוברת, מרגע שהיא קיבלה את ההחלטה. אני לא הייתי מרוצה מההתנהלות של אותו חבר כנסת, אני כעסתי, אני בעלבון עד עכשיו, אבל אני החלטתי לקבל את ההתנצלות שלו. אני לא רוצה להיכנס לשאלה אם הוא התכוון או לא התכוון. זה היה אירוע מבזה שלא היה צריך לבוא לעולם. אבל אני בחרתי לקבל את ההתנצלות שלו. ואף אחד ואף אחת בעולם הזה, גם אם אני נבחרת ציבור, לא תחליט ולא יחליט עבורי אם אני אקבל או לא אקבל את ההתנצלות. ואיך אני מתמודדת עם הדבר הזה? הצד השני של מי-טו, שאני נטלתי בו חלק, הצד השני של מי-טו זה שאנחנו יכולות להחליט עבור עצמנו איך אנחנו נושאות את המחאה הזאת, איך אנחנו נושאות את שינוי ההתנהגות הזאת. ואם אני מסוגלת לעמוד בזה ולהכיל את זה ולקבל את זה כהתנצלות אחרי 3 ימים שלא הייתי מסוגלת להחליט ולו מילה על הדבר הזה, אבל למישהו היה נורא חשוב להדליף את זה, אז אף אחד לא יחליט בשבילי אם אני אעשה את לונן ואלך לאיזשהו למשטרה וכל מיני שטויות שכתבו לי. אני יודעת מה אני עושה, אני אישה בוגרת, אני אדם בוגר. זה שחבר כנסת מסוים חשב להתנהג אליי כאילו אני לא אדם בוגר, לא אומר שאני לא בן אדם בוגר. אני יודעת להחליט עבור עצמי, ויותר מזה, אם יש לי באמת אחריות כנבחרת ציבור, היא אחריות לא להפוך כל דבר לדבר הכי נורא שדורש מאיתנו ללכת להתעונן לצורך העניין במשטרה או אצל מישהו. זאת האחריות שלי, לדעת מתי זה נכון לעשות את זה ומתי זה לא נכון לעשות את זה. ובמקרה שלי זה לא נכון לעשות את זה. אני חושבת, בוא נאמר, אם הוא לא הבין עד היום, היום הוא כבר, אני חושבת שאין ספק שהוא מבין שהוא טעה. וזה מכאיב לי, כי אני מכירה את האיש הזה מאז שהייתי בת 20. אבל אני ורק אני אחליט עבור עצמי אם אני מסוגלת להכיל את זה שאימא שלי שלא ידע מזה, בא לי שכן ידע מזה, אח שלי שלא ידע מזה, והבן שלי שהתקשר אליי עכשיו, קירה את זה ברשתות החברתיות, רק אני אחליט איך אני מתמודדת בזה מולם. ומה שאני אמרתי לבן שלי כשהוא התקשר אליי, זה תדע שאימא פשוט חזקה, הכל בסדר.